היי, אני נלי אמפולסקי. ואני מיכל רונסקי גולדשטיין. אנחנו כאן בפודקאסט חדש, בריאה. כאן אנחנו בוראות ביחד מרחב של שיח על בריאות הנפש, על צמיחה. זה המקום שבו אנחנו נדבר על איזון נפשי ועל בריאת מציאות. מוזמנות ומוזמנים להצטרף אלינו למסע. היי מיכל. היי נלי. מיכל, אנחנו מקליטות את הפרק 20. פרק וואי, זה ה-20. מטורף. כן, חצי שנה לתוך העשייה. אנחנו אשכרה מגיעות לפרק סיכום עונה. זה, כן. וואו. כן, אז למי שלא לא מכיר את הפורמט של מה שאנחנו עושות, קודם כל מה שאנחנו עושות פה, אנחנו עושות מתוך קריאה פנימית ובאהבה, וזה לא, איננו משווקות דבר או ממליצות דבר, אלא אנחנו עושות את זה כאיזשהו צורך פנימי שלנו לדבר את ההתמודדות הנפשית של כל אחת ואחת מאיתנו, ולהפוך את הכל לפחות מבויש, וליותר חלק מהחיים, שלא לא משהו שצריך להתבייש בו. והחלטנו שאנחנו בעצם עושות את זה כעונות, כ10 פרקים, כל פעם אנחנו מתכנסות, מקדישות את הזמן הפרטי שלנו, את המשאבים שלנו ומקליטות. אז הייתה לנו עונה ראשונה, ועכשיו בעצם אנחנו מסכמות עונה שנייה. נכון. נדבר עליה עוד רגע, על מה כן, למדנו בעונה הזאת. לך ולי אנחנו אוהבות לכתוב בפתקים, אז נדבר על מה למדנו, אבל אני רוצה לשאול אותך קודם כל, מה שלומך אחרי 10 הפרקים האלה שהקלטנו? מי וואי. הפכת להיות ואיך את? איך את? כן, וואי. אז באמת, אני חשבתי על זה ככה, כשישבתי אז לכתוב לעצמי ככה לקראת ההקלטה, על זה שזה היה פרק, הייתה עונה ש... שבעיקר הקשבנו בה, לא כל כך דיברנו, או דיברנו מעט, שאלנו שאלות. זה היה באמת ממש, ממש עונה של הקשבה. ו... והשאלה הזו שלך עכשיו, רגע, מה שלומי, וככה בסוף כל הפרקים האלה, אה, בסוף העונה הזאת, זה מביא אותי שנייה להקשיב לעצמי, אני, על מה המקום שלי. באמת, ככה פתחנו את העונה בפרק כשהייתי בתקופה מאוד מאוד סוערת, כשככה התמודדתי עם טראומה מאוד גדולה שצפה, ובעצם וזה זה משהו לגמרי לא שליווה מובן אותי. מאליו שדווקא בתקופה הזאת מצאת את הכוחות שלך לבוא ולשים את זה באומץ, ומי שלא הקשיב לפרק הזה מוזמן, זה פרק מספר 11. סליחה שאני קוטעת, אבל זה היה מדהים לשמוע אותך בפרק הזה, בפתיחות שלך ובכנות שלך, ועדיין התייצבת עונה שלמה, פעם בשבוע, להקליט, להקשיב, לשאול, להכין את עצמך, אז באמת אני כל כך מעריכה את זה. תודה. אני ממש, ממש הרגשתי כמה זה חשוב, זה חשוב לבוא באופן אותנטי, ולא רק, אם בעונה הראשונה מאוד הרגשתי שאני מדברת על הדברים ממרחק, אוקיי, הייתי במקום כזה וכזה, והיום אני לא שם, אז גם היום אני לא שם, אבל תודה לאל, אחרי מסע ארוך, ועדיין, הטראומות שאני מתמודדת איתן הם אותן טראומות. אז נכון, אני במקום אחר, ואני חושבת שיש משהו מאוד משמעותי לדבר את הדברים באופן אותנטי כשהם קורים, אה, באמת בשביל לתת תקווה לאנשים ואמונה שיכול להיות אחרת. אז כן, אז החודשים האחרונים הם חודשים לא פשוטים עבורי, ואני מתמודדת באופן יומיומי עם באמת עם טראומות שצפו. החזרה לישראל אחרי כל כך הרבה שנים שבהם לא נדרשתי להתמודדות הזאת, אה, היא פתאום מאוד מאוד אינטנסיבית, ופתאום הדברים שיכלתי להניח אותם בצד הם נוכחים בחיים שלי באופן יומיומי, וזה לא פשוט וזה כואב, ויחד עם זה אני מתמודדת עם זה. אם בגלגול הקודם שלי ההתמודדות שלי הייתה אובדנות ואשפוזים וכדורים תראי ולנסות אותך. לקפוץ מצוק. אמ, ואבוי, ותראי אה, אותך, ותראי כן, אותך כן, מתמודדת לגמרי. עם זה. עכשיו, לא רק חזרת לישראל, חזרת לישראל בתקופה הכי סוערת שאפשר. זה נכון.
נפשית, רגשית, מכל בחינה, ואת עדיין בוחרת, בחרת כן, בחיים, נכון, ממש ובחרת ככה, בחיים. ממש. אמ, זהו, אז אני מאוד מאוד שמחה על ההזדמנות, וגם ההזדמנות שלי להגיד לך תודה, שוב, שגייסת אותי לפרויקט המדהים הזה. אז זה באמת המקום שבו אני נמצאת ככה בסוף העונה, ואני חושבת שבאמת המפגשים שלנו האלה פעם בשבוע, אה, לשנייה לעצור ולהקשיב למטפלים שונים, לדרכים שונות. אני ממש מרגישה שמכל פרק לקחתי משהו שהולך איתי ביום יום. וזה היה עוד כלים שאני יכולה לגייס לארגז הכלים הנפשי שלי. אה, ואני באמת מלאת הודיה על זה. ויחד עם זאת, אני גם אומרת ממש בצורה ברורה שאני שמחה שהגענו לסוף העונה, צריך חופש. ושכרגע כן, כרגע האנרגיות שלי צריכות להיות מופנות פנימה, לריפוי שלי ולטיפול ולהחלמה, ולמשפחה שלי, זה באמת, אנחנו עוד במעבר, וכמו שאמרת, במעבר בתקופה אה, ארוכה של אתגר מתמשך, וכן, וכרגע אנחנו מגיעות לסוף עונה, ואני שמחה שאנחנו פה. זה המקום שאת צריכה להיות בו כרגע, by the way. I know, באמת, באמת, כאילו, אני זה לא... כרגע המקום שאת צריכה להיות בו. אני גם רוצה להגיד על עצמי, כן? כי אה, אני גולת הכותרת של החיים שלי, כן? אם אני מסתכלת על, אני כל הזמן גם מדברת על הרוח ועל האישיות, כן? גולת הכותרת של החיים שלי היא איזון. אז העבודה שלי היא יומיומית בלאזן את עצמי בכל רגע ורגע, ולהיות כמה שיותר נוכחת בכל רגע ורגע, ולהיות כמה שיותר להסכים להרגיש כל דבר, ואז בגלל שאני נוכחת בכל רגע ורגע, בשנים האחרונות, אין לי יותר את הגליות המאוד מאוד חזקה הזאת של המניה או דיפרסיה. אני מצליחה איכשהו להתאזן סביב איזשהו קו חיים קצת יותר מאוזן. וזה קורה בזכות עבודה יומיומית. אני ממש מרגישה שזו השליחות שלי להיות מאוזנת נפשית. לכל אחד יש את השליחות שלו בחיים, כן? זה מתחבר לפרק על אבא שלך, כן? אבל לכל אחד יש לו את השליחות, את הייעוד שלו בחיים. הייעוד שלי זה להיות כמה שיותר מאוזנת. והתחלתי את העונה הזאת אה, באיזון, והאיזון הזה הוא נשמר, אני מאוד בהודיה על זה. אני יודעת שזה גם כתוצאה מזה שבאמת אני עושה עבודה יומיומית, גם אני עדיין בטיפול, כן? אני עדיין בטיפול, אני עדיין נמצאת שם, ואני כל פעם מתקדמת קצת. ואני עדיין שומרת על האיזון הזה, ואני בהודיה עמוקה על זה, וזה הודיה לי, כן, לי, הודיה לסביבה, הודיה להדרכה שאני מקבלת, בין אם זה מאנשים פיזיים שאני פוגשת בדרך, ובין מטאפיזיים הם חלק ממני. אז אני כן מתחברת לזה שאני רוצה אה, קצת להתחדש ולנוח. אני חושבת שהייתה לנו עונה מדהימה, כן? תכף אני אדבר על מה אני רוצה כן שאנחנו ניגע בכל פרק, כי כל פרק הוא כמו אבן דרך, וכל פרק הקשבנו למישהו או על איזשהו נושא אחר אה, שהיה ראוי להקדיש לזה את הזמן. היה ראוי לתת את הכלים האלה ולתת את הבמה למטפלים ולאנשים ולסיפורים, שוב, כדי שאנשים ידעו שיש דרך, יש כלים מגוונים ורבים, ותכף נדבר עליהם. איבדתי קצת את חוט המחשבה, אז כן, הייתה עונה עשירה, שופעת, ואני מרגישה שאני מאוד אשמח כרגע להפוגה מההקלטות. אה, כי כן, כי זה דורש מאיתנו, ממני וממך, זה דורש מאיתנו את ההיערכות, וזה דורש מאיתנו את החשיבה. עזבו את הלוגיסטיקה של לתאם רעיונות, שכל פעם אנחנו רוצים להביא לפה מישהו שאנחנו מאוד מעריכים ותופסים ממנו, ולקבל ממנו פנינים של חוכמה שיעזרו לאחרים. זה המון המון
אנרגיה, ואני מרגישה שאני רוצה כרגע קצת לשתוק כדי לראות מה החדש שנולד. וכן, כבר יש לנו רעיונות להמשך, כן? אנחנו לא יודעות בדיוק מתי יהיה המשך, אבל יש לנו רעיונות, אבל זה זמן טוב להתחדש, קצת לשקוט, לנשום, לשתוק, לא להקליט, לא לעשות, ואז בספונטניות אנחנו נתחיל את ההקלטות הבאות שלנו. זה הסיכום שלי לעונה הזאת, שהייתה בעיניי... טוב, בואי נדבר על מה היה לנו העונה הזאת. בואי היה, נדבר. היה, כן, קודם כל היה את הפרק שלך, שהתחלנו את אותה עונה, שכמה אומץ וכנות, וכמה זה לא מובן מאליו. אני רוצה שתביני את גודל המתנה שאת נותנת באומץ שלך להתייצב על הבמה ולהגיד, אני לא בטוב וזה בסדר, קשה לי וזה בסדר. זה כן. כן, אני חושבת שהנקודה הזאת היא, שזה אולי משהו שממש בא לי שאנשים ייקחו איתם, שהרבה פעמים כשאנחנו לא בטוב, אנחנו קצת נוטשים את עצמנו, ממש. ולהיות במקום שמסוגל להגיד, אני לא בטוב, אבל אני כאן איתי, אני לא בדיוק. עוזב אותי. מדהים. כן, זו נקודה שממש, זאת הנקודה. כשאת אומרת את זה, אז זה מה שעולה לי. כן, אז אני כל כן. פעם שעולה לי רגש מאוד, את יודעת, משהו קורה בעולם החיצוני, אז אני תמיד מסתכלת פנימה מה קורה בתוכי, מה הרגש שקורה בתוכי ומה נלחץ בי. אז המשפט הרגיל כבר, אני כבר כל כך שמחה שזה חלק מהשגרה שלי, את המשפט הזה, אני לא נוטשת אותי. אני לא נוטשת אותי כשעצוב לי, אני לא נוטשת אותי כשכואב לי, אני לא נוטשת אותי כשבודד לי, מותר לי להרגיש את כל זה, ואני אני בטוחה ושלמה בתוך הגוף שלי, גם ביחד, מותר לי לחוות את כל הרגשות האלה. אז לא נטשת את עצמך אז, את לא נוטשת את עצמך נכון. היום, ואת נותנת לגיטימציה לאנשים אחרים, כן. אני שלא חושבת יכולים להתייצב שממש, באומץ כמוך, עדיין, אולי יום אחד הם יוכלו, ולהגיד, גם אם זה לא בפודקאסט ולא בעל במה, זה בן להגיד, אדם בפני עצמו, זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד, כן, שמבחינתי אם בן אדם שמע את הפרק הזה והיה מסוגל להגיד לעצמו, זה בסדר לא להיות בסדר, ולהיות שם איתו, אז אני את שלי עשיתי. נכון. כן. זה לגבי הפרק הזה. זה פרק מאוד חזק, אני מאוד ממליצה לאנשים להקשיב לו, מי שטרם הקשיב לפרק 11, קוראים לו אביב הנפשי. אמ, ואז הפרק אחר הבא כך, היה פרק, מה זה? הפרק הבא זה פרק עם אמא שלך, על 4 ההסכמות, שהייתה כזאת, איזה אישה מקסימה. קודם כל, זה באמת אימא שלי משהו מיוחד, ואני כל כך שמחה שזכינו לארח אותה כאן בשביל הפרק הזה. נכון, ו... ובאמת, אני ככה, באמת כבר הרבה שנים, הארבע הסכמות זה משהו שמלווה אותי, כי כאמור, אימא שלי חיה את זה ממש, ובגלל זה כזה בא לי שאת תגידי איפה, מה הדברים שאת כזה לוקחת איתך מהפרק הזה או לקחת. אני אעשה כפי יכולתך. וואו, זה משפט עם כל כך הרבה משמעויות, של כאילו, זה חוזר לאותו השיח, של להיות שלם עם מה שעשית, לעשות את הטוב ביותר שלך, ולדעת שבכל רגע זה, יכול להיות אתה במצב מאוד מאוד, אתה בחדר מאוד מאוד חשוך, והטוב ביותר שלך אולי זה יהיה לצחצח שיניים, וזה עשית כמיטב יכולתך. ולהיות סלחן ואוהב ולא נוטש את עצמך במקום הזה, ולדעת שאתה תמיד עושה כפי יכולתך. זה לשים את השיפוטיות ואת את הקול המבקר שהוא הוא לא משרת. בוא נשים את זה רגע על השולחן. אין לו שום, הוא סיים את תפקידו, בסדר? סיים. כן. אין צורך בו. תודה על מה שהוא הביא אותנו לחברה מסוימת שנראית בצורה מסוימת. אין בו צורך יותר, יש לנו כלים הרבה יותר מתוחכמים, ועשה כפי יכולתך, והידיעה שאתה תמיד עושה כפי יכולתך, זה, זה כן. המוטו שלי לחיים. זה לגמרי. המוטו לחיים. אני רוצה אפילו לדייק שאני חושבת אני חושבת שבאמת כשדיברנו בפודקאסט דיברנו על זה כפי יכולתך, אבל אני חושבת שאפילו אם אני זוכרת נכון, באנגלית, כאילו, אני לא יודעת באיזה שפה זה נכתב, אני מניחה שגם לא באנגלית, אבל זה עשה לא ספרדית. כמיטב יכולתך. וההבנה היא שבאמת, בדיוק כמו שאת אומרת, אנחנו עושים את הכי טוב שלנו באותו רגע.
ואני מאוד מאוד מתחברת לזה, ואני אקח עוד אחת מהארבע ההסכמות, זה באמת הלא להניח הנחות. אני חושבת על כמה הרבה בחיים אנחנו מסתובבים, ואנחנו פשוט בלי לשים לב, אנחנו בטוחים שההוא עשה ככה בגלל ש, וזה קורה ככה בגלל ש, וכל הזמן יש לנו בראש את הבגלל ש הזה. ושנייה בואו נשים סימן שאלה על הבגלל ש הזה. ויכול להיות שאנחנו נגלה שאנחנו הרבה פחות מופעלים, אם אנחנו לא, ברור לנו כבר מה הסיבות של הדברים. וזה משהו שאני באופן אישי מאוד מאוד משתדלת להיזכר בו לעתים קרובות. כן, פשוט לשים סימן שאלה, לא להיות כל כך כן. פסקנים ונוקבים. זה היה פרק מרתק, ואימא שלך היא גם מאמנת, והיא עובדת עם זוגות בשיטה הזאת, אז כדאי להקשיב לפרק הזה, פשוט, כי היא באמת מדברת את השפה, והיא עושה את זה בצורה מאוד נעימה, ומאוד, אני מאוד אהבתי להקשיב לה. פרק הבא, כן, פרק של ה-DBT. כן. שאני ה-DBT, לא נכחתי בו, אבל את נכון, היית שם. נכון. נכון. אפילו לא זכרתי שלא היית, עד לא, שאמרת לא את זה עכשיו. הייתי, את גיבית כי אותי, כי היית הייתה בידי, מבחינתי. כן, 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 אבל היה לי את מיקה עם דלקת ריאות וצילומים, אז זה כיף שאנחנו שתיים, אנחנו יכולות נכון, ללהטט בינינו. נכון. אז באמת, ה-DBT זה פרק מבחינתי, אני, אני כאילו קצת חסרת מילים כשאני מגיעה לדבר על זה, כי כמו שסיפרתי לאורך הפודקאסט כמה וכמה פעמים, אני טופלתי ב-DBT, זאת השיטה, טופלתי ומטופלת, אני חזרתי לטיפול בתקופה הזאת, לטיפול בטראומה דרך DBT, ואני ממש אומרת בצורה ברורה שהלמידה של השיטה הזאת הצילה את חיי, וזה משהו שממש חשוב לי רגע לעצור ולהגיד. אמ, הרבה מאוד פעמים כשאנשים בתאומות, מכל מיני סוגים, אני הייתי בדיכאון והייתי אובדנית, אמ, התחושה העיקרית היא שאין מוצא. אין מוצא, והתחושה הזאת גם נורא נורא שואבת את כל האנשים שמסביב. אין מוצא. ובא DBT ואומר יש מוצא. זה לא יהיה פשוט. זה, יש שם קטע שהיא אומרת, דנה ספקטור שאירחנו אותה, שהיא מנהלת מכון אופק, שזה מכון לטיפול ב-DBT. היא מצטטת את מייסדת השיטה מרשה לינהן, אני מקווה שאני אומרת את השם שלה נכון. כן. אמ, והיא מצטטת, יש לה דימוי כזה שהיא אומרת על זה שכשאם אתה נמצא בבית בוער, האינסטינקט שלך יהיה ללכת להתחבא במקום עם הכי פחות אש ועשן, אבל הסוף יהיה שאתה תחנק ותמות, כי מה לעשות? והיא אומרת, ה-DBT הוא בעצם להחליט לקום, לעמוד על הרגליים, לעבור דרך האש ולצאת החוצה. וזה המהות בעיניי במשפט אחד. כי נכון, זה לא פשוט. זה לא פשוט לבחור, לעמוד על הרגליים ולעבור דרך האש. זה כואב, זה, סליח, זה זה, מפחיד. זה מפחיד, זה הרבה מאוד דברים, זה לא פשוט לעבור דרך האש. אבל א', אתה לא עושה את זה לבד. אה, נמצאים איתך אנשים חכמים שמלווים אותך יד ביד, ואתה עובר את זה ויש בצד השני אוויר צח. כן. זה זה המהות של ממש הפרק. אנשים, זה שיש שיטה, ואנשים שממש קיבלו הכשרה ועם אחוזי הצלחה, וזה מדהים. כן? זה מדהים. נכון, ושוב אני אומרת, אני הייתי שם, הייתי שם. אני אומרת את זה כן, בצורה הכי, ממקור ראשון, בצורה הכי זה. הייתי כן, שם, טופלתי בשיטה, למדתי אותה, והיום היא חלק מהחיים שלי. אז זה על ה-DBT. כן, פרק מאוד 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 חשוב. ואז עשינו גם פרק 14 עם דוקטור ליה נאור, על נושא קרוב לליבי, וליבי. ליבנו, ליבנו, טבע תרפיה, כן, והקשבנו ושמענו איך דוקטור ליה נאור גם בעצם, גם הפילוסופיה של מאחורי הטבע המרפא, כן, הנה, מוקפת מכל עבר בטבע, ו... ועל המרחבי ריפוי המדהימים שהיא יצרה והם עדיין יוצרים בעקבות השביעי לעשירי, שמאפשרים ככה רכות ואיזושהי
אני קוראת לזה תדר גבוה, כן? כי כשאתה נמצא ליד צמחים ובטבע, אתה לא נשפט, אתה מתחדש. אין שם אף עץ לא מעביר עליך ביקורת. נכון, אה, ושם אתה מתחבר לאיזושהי נוכחות הרבה יותר פנימית, בריאה, מבריאה, לאיזה שהם כוחות שיש באמת בטבע, ואנחנו חלק מהטבע. בדיוק. והחיבור הזה שהיא מצליחה ליצור דרך המרחבים האלה, דרך המסעות, דרך הכשרת מטפלים, והחזרה לטבע שבעצם פשוט להזכיר לנו, אנחנו חלק מהטבע, אנחנו לא נפרדים ממנו, יש לנו תהליכי התחדשות, סיום, מוות, והתחדשות וצמיחה מחדש כל פעם, כל פעם. נכון. נכון, אז אני גם ממש, אני אפילו במובן מסוים, אה, אולי קצת רוצה לחבר אפילו את הפרק הזה ואת הפרק שאחריו, כי אני מרגישה שזה מאוד רלוונטי לשתינו. נכון, אפייה ויצירה, אבל, נכון, כן, אבל אני באמת חושבת שיש משהו שגם את וגם אני מרגישות, גם באפייה וגם בחיבור לטבע, לצמחייה, לגידול, שאיך דוקטור ליה נאור קרא לזה, זה שהטבע הוא המטפל המשותף שלי. השותף שלי, לא המשותף, נכון, כאילו אני מטפלת ביחד עם הטבע. ביחד, ואני נכון, ממש מרגישה שזה משהו שגם את וגם אני כל כך מתחברות אליו, גם באמת באפייה ובבצק, וגם בטבע, שזה פשוט, שזה המקומות שאנחנו יכולות פשוט להניח, ולהיות, ולשקוע נכון, בתוך הדבר הזה. ואני עכשיו רגע אעשה רפרנס בכלל יאללה, לפרק מהעונה הקודמת עם רוחמה. שלרוחמה יש שיר מדהים שקוראים לו תמיד יש אדמה, ממליצה כן, בחום להקשיב. גם לפרק עם רוחמה, שזה גם פרק, לפרק עם רוחמה, גם לאינסטגרם של רוחמה וגם וגם לשיר. אני מעריצה מספר אחת שלה, היא מדהימה. אבל מדהימה, באמת אני באמת, הנקודה הזאת באמת שבטבע, שבסוף אתה יכול ליפול, אבל יש שם אדמה למטה. תמיד כן, יש קרקע. נכון, זה מבחינתי כל כך חזק. ו... וזה, עצם הידיעה היא ידיעה מרפאה. נכון, נכון, כי זה יש שאף אחד לא יכול לקחת ממך. נכון, יש לה, אתה ז- במשפט הזה, אני שנייה אחזור לשיר. כן, רוחמה בן היא אומרת יוסף, לה, למי שלא קלט על איזה רוחמה אנחנו מדברות, הזמרת, היוצרת, חברה של מיכל, כן, ומרואיינת בפרק 5 ארבע, או 4, אני לא חמש? זוכרת, כן, או 4 או 5 בעונה הקודמת. אז איזה נכון. משפט, כן, היא אומרת שמה, אה, תני לעצמך ליפול, זה חלק מלגדול. כן, וזה ממש, זה המהות. תני לעצמך ליפול, יש שם אדמה, את לא תיפלי לתהום, כן, וזה כן, חלק כן, מהגדילה, ובאמת זה ממש מתחבר לדברים שדוקטור ליאנה אומרת אותם כן, בפרק על טבע תרפיה, ואני ממליצה בחום להקשיב. מאוד. לי זה באופן אישי מאוד, כמו שיש שיטה לטיפול באובדנות, כן, אז דוקטור ליה נאור, הידיעה שיש מטפלים ואנשי טיפול שמבינים את החשיבות של לעשות אינטגרציה בין הטבע לבין בריאות הנפש, בנוסף לכלים קיימים, ולא בניגוד או בסתירה או להפסיק טיפולים, או whatever, יש כל מיני דברים קיצוניים שאנשים לפעמים עושים, לא, אני הולך לכיוון הטבעי ומפסיק תרופות, וכל מיני דברים שהם לאו דווקא נכונים. אני דרך אגב מאוד לא בגישה הזאת. אז אני מאוד אוהבת את זה שיש אינטגרציה ביחד עם פסיכיאטרים, ויש אינטגרציה, עוד ועוד מטפלים מבינים שטבע תרפיה נכון. בעיסוק, זה חלק אינטגרטיבי, זה גם וגם. נכון. זה מקסים בעיניי. אה, הרבה תקווה. נכון, בהחלט. פרק אפייה? 16, את רוצה? על אפייה, זהו, דיברנו קצת, אז דיברנו. דיברנו, כן. אוקיי, זה נכנס פה, אבל בואי אין בעיה. נדבר על פרק 16, שהיה פרק מאוד משמעותי. אני חושבת שזה הפרק הכי נצפה, הכי מושמע, העונה. זה הפרק על ו-DBT, אבא דרך אגב, שלי. הסתכלתי על הסטטיסטיקה. וואלה, מעניין. הפרק על אבא שלך, והפרק על פרק על... DBT. כן. הפרק על אבא שלי, זה פרק שגם, אני מרגישה שהוא פרק אחר מבחינתי. כן, א', באמת כי הוא באמת כזה יוצא דופן בעונה, וגם באמת כי דיברתי בו, בניגוד לשאר הפרקים שהייתי בעיקר בהקשבה. אמ, וזה פרק שמבחינתי הוא אולי אפילו קצת בסוגריים. למה אמ, בסוגריים?
אולי בסוגריים ממרקר, אבל בסוגריים. לא, כי- אוקיי, אני גם כתבתי עליו המון, אבל תגידי את. אני אתן לך לדבר, יש זה לי, לא, בסדר. כן, לא, את קודם, מיכל. כי אני באמת מרגישה שכל שאר הדברים שהבאנו הם דברים באמת מאוד מובנים. הבאנו שיטות, הבאנו רעיונות שאנשים עמלו כדי לבנות אותם. לפתח ופ... שיטות, כן, כן, ופתאום בא אבא שלי, שהיה בסך הכל בן אדם אחד קטן, ובדרכו את העולם שלו, את האנשים שבאו איתו במגע, הוא שינה. נכון. וזה ענק, אבל זה בסוגריים. זה לא שיטה, זה לא שיטה. נכון, אבל אפשר ללמוד ממנו, נכון, הוא לא היה מטפל בפר אקסלנס, כן? אבל אפשר ללמוד ממנו כמה, קודם כל, הכוח המרפא של הנוכחות, ההקשבה, כן? אמרת שהקשבנו נכון. במהלך העונה הזאת. אז נראה לי רוחו של אבא שלך הייתה איתנו כל העונה הזאת, כי הוא היה המקשיב, והוא היה הנוכח, וזה שיוצר את החלל הזה לריפוי. בעצם זה שבן אדם אחר בא ומקשיב לך, אה, הרבה מאוד עול יכול לרדת להתרפא, מכתפיך. לרדת מכתפיך, להתרפא מעצמו. אז אבא שלך היה הנוכחות הזאת, אז הוא היה לגמרי, הוא לא נראה לי, הוא היה אדם קטן, רוחו גדולה. אז הוא כן מביא את השיעור הזה, ו, והדברים הטובים, כן, הצוואה שלו, של, כאילו, את יודעת, אנחנו לפעמים מה אני יכול לעשות כדי לתקן את העולם? כאילו יש איזו שאלה כזאת, מה הייעוד שלי בעולם? ואבא שלך בא עם תשובה כל כך יפה. הוא הביא תשובה, נכון. והתשובה היא, תעשה את הדבר הקטן הטוב ביותר שאתה יכול לעשות, את הלחייך. היום בבוקר רצתי ואמרתי בוקר טוב לזה לאיש שמנקה את הרחוב, א', כי אני סופר מעריכה, הוא לא הבין מאיפה נפלתי עליו, כאילו כזה, כולו, זה הדברים. נכון. זה נכון. מרגש מאוד, ולא צריך להיות איזה אילון מאסק, שגם לו יש תפקיד בעולם, כן? אבל אילון מאסק שמיישב את המאדים, או איזה דברים עצומים. כל אחד ואחד יכול בזה הרגע להיות התיקון כביכול, להיות הגרזה הכי טובה של עצמו, רק מעצם זה שהוא יעשה מעשה אחד קטן, קטן, כמו נכון. לחייך, נכון. נכון. כמו להגיד שלום ולהגיד תודה. זה, נכון. זה שיעור חושבת, ענק. נכון. אני חושבת כמה פעמים בחיים אנחנו עושים את זה אפילו בהיסח הדעת, ואנחנו, אין לנו מושג איפה זה פוגש את הבן אדם שממול. נגיד אני החלטתי באיזשהו שלב בחיים, שאם אני נתקלת ברחוב בנשים סתם אקראית, שאני אוהבת משהו באיך שהן לבושות ובגילים שלהם, אני תמיד אעצור להגיד, וואי, איך הגילים שלך יפות, וואי, איך הצעית שלך וואו. מדליקה. ו... וזה פשוט מדהים לראות איזה השפעה יש על זה, כאילו בסוף כולנו עומדות בבוקר מול המראה ובוחרות בגדים. איזה כיף זה שמישהו שנייה שם לב. ו... ותמיד זה סוחף חיוך כזה ענק, ואני כזה, איזה כיף שנעצרתי להגיד את זה. נכון, וזה אז עושה לך משהו בפנים, זה מחייך אותך מבפנים, בדיוק, בדיוק. כן? זה ווין וזה, ווין סיטואשן. נכון, אז יש דברים גדולים שאפשר לעשות בעולם, ואין ספק שיש הרבה דברים שאפשר לעשות בעולם כדי לעשות אותו טוב יותר והרמוני יותר, וזה מתחיל בכל אחד ואחד מאיתנו, וזה שיעור, וזה מכל הסיפורים שלכם, והיו שם סיפורים באמת מדהימים על אבא שלך, אה, עם הרבה מאוד השראה. הצוואה שלו היא בעיניי גולת כותרת חשובה. אני בטוחה שיש לך עוד, אבל זה מה שאני לוקחת. יש מספיק. כן, לגמרי. טוב, אז בואי רגע נדבר, נעבור לפרק הבא ונדבר על הפרק של הנשימה, שבו אני לא כן, הייתי, כן. והקשבתי לו, קודם כל, וואי, איזה פרק, איזה איזה פרק. פרק. וואי, פשוט פרק שמחדיר נשימה. נכון. קודם כל, יש משהו מאוד מרגיע בלהקשיב לחננאל. יש בו משהו נכון, מאוד מאוד מרגיע ומקורקע. למרות שכאילו הוא מעיד על עצמו שהוא מגיע ממקום אחר לגמרי, והוא עשה התפתחות כדי להגיע באמת למקום הזה. הוא לא נולד כזה. אה, כן. כמו כולנו. כמו כולנו, כן. לא, נולדנו סבבה במהלך כמה כן. שנים הראשונות פשוט קרה שם איזה משהו. א', אני נכון. למדתי, כאילו, אני במסע ההתפתחותי, רוחני, תודעתי, נפשי שלי, גופני, אני מאוד ממוקדת נשימה, אוקיי? אני נמצאת נוכחת בנשימה שלי
הרבה זמן במהלך היום, הרבה פעמים במהלך היום, אז אני מודעת מאוד לנשימה, לאיך אני נושמת, אבל הוא הצליח לחדש לי בגישה מאוד מאוד רכה, ומאוד, זו פעם ראשונה שאני שמעתי באמת מישהו שהוא מנחה נשימה שמדבר על הנשימה שלך בזה הרגע כמו שהיא, היא מה שהגוף שלך צריך. וואי, בדיוק מה שרציתי להגיד. גנבתי לך. זה כל כך התחברתי לזה. זה כאילו מדהים, באמת, כן, לא להגיד, אוקיי, יש נשימה, אתה לא נושם נכון, טוב, ויש נכון, נשימה שבו אני אלמד אותך. אומרת, תקשיב שנייה לנשימה, אבל מה שאתה זקוק לו עכשיו, זה כאילו, זה בא מתוכך. נכון, וזה היה לי כל כך חזק. נכון. זה ממש... זו הסתכלות אחרת אמ, לגמרי. במקום, תעשה כך וכך וכך, בוא תראה מה המצב שבו כרגע אתה נמצא, ותראה איך הנשימה שלך היא בעצם משקפת את זה, וזה מדהים. וזה שעוד נקודה שאני לקחתי ממנו, זה, הייתי מתעצבנת על זה נורא, תמיד. אמרו לה, תנשמי, תנשמי. לא, מי תנשמי? אני עכשיו באטרף. אז הפסקתי להגיד תנשמי. מאז הפרק הזה אני לא אומרת את זה יותר. הטיפ שלו של לא להרגיע בן אדם, לא להגיד תנשום, תנשום עמוק, אלא לאפשר לו לפרוק את האנרגיה שכרגע הוא חווה, עובר את דרכו, אם זה תסכול או זעם או בדידות או whatever. הנשימה תבוא ותשתחרר לבד, אחרי שהוא יפרוק את האנרגיה הזאת. זה כן, וואו, ממש, ממש וואו. מאוד. וזה גם באמת כלי מדהים, כן, להיות מודע לנשימה ולעבוד עם הנשימה שלך, אז פרק מבחינתי סופר חשוב, סופר סופר כן. חשוב. טוב, ספי, פוטותרפיה. כאילו זה מתקשר לי יותר הנשימה עם הפרק של הילה, אבל בסדר, בואי זה לא נעשה. סתם זה בסדר כן, הזה. כן, אני כנראה מאמינה שלא בזה סתם. בלב שלם. הפוטותרפיה היה פרק ממש פוקח עיניים עבורי, כי אני שיפוטית על השימוש האינסופי במצלמה. אני גם באמת חיה את זה, כי אני מאוד מאוד אוהבת לצלם. ויש לי כל כך הרבה פעמים כאלה של, די, תניחי למצלמה, תהיי. ופתאום באה ספי והראתה לנו איך אפשר להיות דרך זה. דרך זה, כן. וזה היה לי מרתק, חוץ מזה שהיה תענוג להקשיב לספי, כי זה תענוג להקשיב למישהו יואו, שהוא כל כך מלא בתשוקה כלפי מה שהוא מלא. עושה. איזה וואי, כיף. היא ממש. כאילו, היא נוטפת תשוקה, רק להיות לידה, וכאילו, אומייגאד, איזה מדבק זה. זה וואי, מדהים להקשיב ממש. לבן אדם, אם ככה נראה בן אדם שאוהב את מה שהוא עושה מה עושה, שהוא אוהב. ועושה, כן, כן. כן, תגידי את זה עוד פעם כדי שלא אוהב נגיד את, את זה ביחד. אוהב את מה שהוא עושה ועושה את מה שהוא אוהב. זה. בול. זה כל, אני לא מאמינה באמרה של כאילו אי אפשר להפוך תחביב לאהבה, לעסק טוב, או לפרנסה. אני מאוד מאמינה שכן, ושם, לשם אני חיה את זה, את חיה את זה, ספי חיה את זה, וזה ממש כיף. זה ממש נכון, כיף. נכון. לשמוע בן אדם שמדבר בהתלהבות כזאת על צילום, ואני כל כך אוהבת צילום, והביאה את זה מזווית נוספת, וכאילו, מדהים. ממש, ממש. היה ואני אשתף פרק גם, מדהים. כן, אני אשתף שבאמת הפרק היה ככה ממש ערב האזכרה של אבא שלי, ואנחנו, אה, זה היה רעיון של נתנאל, שראיינו בפרק על אבא שלי, אח שלי הגדול, שכתב אחרי זה, וואלה, שמעתי את הפרק על הפוטותרפיה, בואו ניקח מזה השראה, ובעצם עשינו מפגש משפחתי, ככה יותר אינטימי, וכל אחד, או כל מי שרצה, צילם איזושהי תמונה שמזכירה לו בדרך כזאת, כזו או אחרת את אבא שלי. ישבנו במעגל, וכל אחד שיתף את התמונה ושיתף את הסיפור שגרם מקסים. לו לצלם אותה. וזה וואו. באמת 100% השראה מהפרק הזה, וזה היה ככה איך ממש הייתה הפעילות הזאת? מעולה. ממש, כאילו הרגשתי שזה ממש עוזר לנו למקד את ה... שזה לא יהיה סתם עוד, את יודעת, איזה כזה זמן שאנחנו יושבים ביחד וכל אחד מספר סיפור, אלא באמת זה עזר ממש להעלות זיכרונות ספציפיים. זה אה, נתן תמונה, קשר תמונה לזיכרון. זה כן, ממש, מדהים. ממש. אז גם תודה לספי על זה, ושוב, הפרק מומלץ בחום ממש. כן, יש פה מלא כלים. נכון. מלא כלים. הפרק האחרון שלנו, הילה מקסימה שושני. הילה שושני המקסימה. הילה המקסימה שושני, אהבתי. ממש. שזור שם.
הילה שהיא אור, אמ, פרק על תרפיה בתנועה, ולפני שנדבר על הפרק הזה, אני רוצה לדבר, אני עושה כזה קצת אחורה קדימה, כי אני ככה כשהתיישבתי באמת לכתוב לעצמי נקודות על כל פרק, ממש הרגשתי איך בעצם החוט המקשר בכל העונה הזאת זה חיבור גוף נפש. בכל מיני, כאילו אני יכולה לעבור דבר דבר, כתבתי לעצמי בנקודות על מה כל פרק, אבל אני ממש מרגישה שהפרק הזה שעכשיו נדבר עליו, הוא ממש אוסף את הכל ביחד. ואני גם מבינה את האמירה שלך שהנשימה יותר מתחברת לך הפרק של הילה, ואני ממש מרגישה איך הפרק עם הילה ממש אוסף כי בעצם כל מה שעשינו כל העונה הזאת, היה לדבר על זה, על איך אנחנו ממש באמצעות דברים כמעט חיצוניים, דיבור בארבע הסכמות, טבע תרפיה זה משהו חיצוני, אפייה זה משהו חיצוני, נשימה זה לא, זה פנימי, אבל זה לבחור באופן כאילו חיצוני את הנשימה, צילום בוודאי שזה משהו חיצוני, איך אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה ובעצם חוזרים לזה שאנחנו ממש החיבור גוף נפש הזה, וכל הפרק עם הילה, שהפרק באמת על תרפיה בתנועה, הילה היא מטפלת בתנועה, אה, היה ממש חיבור גוף נפש של שנייה, איפה אנחנו מרגישים את הגוף שלנו, איך הגוף שלנו מגיב לכל דבר שקורה לנו בפנים. אה, זה היה פרק עבורי באופן אישי מחזק ומרומם, ו... ועשה לי מאוד מאוד חשק לפרק המשך, דיברנו על זה, אני כן. מקווה שזה באמת עוד יקרה בהמשך, בעונה הבאה. ומעניין אותי כזה לשמוע ממך איפה, באמת, איך את... קודם כל, אני לגמרי מסכימה איתך שזה מה ששוזר, וכאילו הילה עשתה איזשהו סיכום מאוד יפה. אני דווקא המילה שמסכמת לי את כל העונה הזאת, ובמיוחד, וזה בלט מאוד עם מילה, היא קראה לזה התמקדות. אני קוראת לזה הת... נוכחות. התמקדות, אני שנייה אומרת בסוגריים, כן. לך, זה גם יכול אפשר לצאת את זה, הילה דיברה על זה, התמקדות זה ממש גם סוג של טיפול, אם זה לא היה ברור. יש לא ידעתי שיש פוקוסינג, טיפול, אז שיש יש, ממש כזה טיפול, כי כאילו, את אז יודעת, תקשיבי עוד מיינדפולנס, פעם, מדיטציה. אז כן, כשתקשיבי עוד פעם לפרק, תשימי לב שהיא מדברת על זה, התמקדות זה ממש כן. שם של סוג של טיפול שהיא משתמשת גם בו ככלי. כן, בסדר, אז זה אני, בסוגריים. כן, כן, אין בעיה. אז מה שמבחינתי זה הנוכחות הזאת שיכול להיות, שמתאפשרת לנו כשאנחנו נמצאים באיזשהו, בוחרים לא משנה איזה כלי של טיפול, הנוכחות שלנו היא שם, היא נדרשת כדי להרגיש גם את הגוף, לא יצא לי להגיד את זה, אבל כן, אנחנו חיים מפה ומעלה. כאילו כמה פעמים ביום אתה בן אדם עוצר, בן אדם ממוצע עוצר, אני לא מדברת על הילה, או אנשים שנמצאים בטיפולי גוף, עוצר ואומר רגע רגע רגע, איך מרגיש לי הרגל שלי, רגע ואיך מרגישה לי, איך הבטן שלי, ומה אני מרגישה עכשיו בידיים שלי, ולגעת בעצמו ולגעת באור שלו, זה משהו שאנחנו לא עושים, אנחנו חיים מכאן ומעלה. מהצוואר ומעלה. כן, כן, מהצוואר ומעלה, כן, אני מדברת בווידאו, כן, מהצוואר, אני מראה לעצמי, מהצוואר ומעלה, אנחנו חיים בראש שלנו, ויש לנו גוף מדהים, שלם, שזה משהו מטורף לגמרי, שאנחנו לגמרי לא מבינים אותו עד תומו, שמשקף בתוכו רגשות וזיכרונות, והעבודה הזאת שהיא עושה דרך נוכחות, דרך נשימה, דרך השתאות, אה, דרך הגוף, זה מדהים, זה באמת מסכם מבחינתי את כל הפרקים שלנו ונותן לזה איזושהי גולת כותרת של באמת גוף, נפש ונוכחות בתוך ההוויה השלמה הזאת שהיא אנחנו, מורכבת ויפה. כן. אני ממש כזה, פתאום ממש מרגישה בגוף, בגלל שאנחנו מדברות על זה. איך לעבור על זה, וכזה מה כן, למדת מכל פרק, זה ממש כזה עושה לי היי. אני ממש זה מרגישה בגוף כזה, עושה עשינו, לי עונה נהדרת, התרוממות. ממש, ממש ממש. כשהתיישבתי לכתוב את הנקודות שלי, כן, קצת לפני שנפגשנו, אז כזה, טוב, מה למדתי? אתה יודע, אתה נמצא בתוך זה, אתה לא תמיד יכול לראות את היופי.
ואני כל כך שמחה שעשינו את הפרק הזה ככה, כמו שהוא, ו... ותודה על כל פרק, ותודה לכל האורחים שלנו, ותודה לנו שיצרנו את המרחב הזה. זה ממש, אני איתך בהתרוממות רוח שכזאת, אני חושבת שעשינו פה משהו משמעותי. נכון. אז הר- באמת, הרבה יופי, הרבה יופי. הרבה אז יופי. באמת אני מרגישה איך ככה, אני באה לי ככה לקחת את כל כן, התרוממות הרוח שאני חשה כרגע, ולהתמלא ממנה, כן, ו... ולצאת לצאת עכשיו ככה באמת להפסקה, מתוך צורך באמת לטפל בעצמי כן, ולדאוג לעצמי. אה, ו... ואני יודעת שמכאן יוצא רק טוב, ואני יודעת שאנחנו בוחרות אה, להיות איזושהי פינה של אור, ואני ממש שמחה על הזכות, ואני בהודיה על הזכות להפיץ קצת, או לא קצת, הרבה הרבה. אה, אור בעולם שלנו, בעולם שלנו שהוא כרגע כל כך פצוע וכאוב. ואני ככה שמה כוונה שאני מקווה שאולי תתגשם, או לא, לא, לא אולי, תתגשם בזמנה. לעשות השלמה לעונה הזאת, כי יש לנו באמת עוד אנשים שרצינו נכון. להקליט, כן, 10 פרקים זה לא מספיק בשביל באמת לזכור את כל השיטות טיפול. וכמובן, שטיפול והתפתחות שרצינו לדבר עליהם, אז יהיה נכון, המשך לזה, לגמרי. נכון. אז יהיה המשך, ואני ממש שמה את הכוונה הזאת פה בצורה כאן, נוכחת בפודקאסט. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד, שלא אמרנו עד היום בכלל, זה שני דברים יאללה. שאני רוצה להגיד, שלא אמרנו בכלל. את מפוטרת, סתם. זה אה, שאנחנו ממש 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 נשמח לשמוע פידבקים. כן, תגיבו לנו. כן, יואו, הקשבתם, מיכל, תודה, תודה על זה, כן. הקשבתם לפרק, התחברתם, אז דבר ראשון תשתפו אנשים שאתם חושבים שזה רלוונטי עבורם, זה לעשות חסד עם אנשים. ודבר שני, תכתבו לנו. כן, אפשר לכתוב לנו באינסטגרם, יש לנו פודקאסט בריאה, נלי ומיכל. נכון. אפשר לכתוב לנו בוואטסאפ, אפשר לכתוב לנו בפייסבוק של כל אחת מאיתנו. נכון, וגם מתחת ליוטיוב אפשר לכתוב, וגם אפשר לכתוב בספוטיפיי, אני תמיד מוסיפה שם סקשן של האם התוכן הזה הועיל לכם. תכתבו לנו. תודה מיכל אנחנו על התזכורת. באמת, שני הדברים האלה, גם שלה לשתף הלאה ולהפיץ את האור שאנחנו באמת מביאות לכאן דרך אנשים אחרים ודרך באמת הסיפורים שלנו, התקווה והאמונה והידיעה שיכול להיות יותר טוב כשנמצאים ברע. זה מאוד מאוד משמעותי. וגם באמת התגובות הם דלק בשבילנו זה להמשיך לדעת אם בעשייה. אנחנו בכיוון או לא בכיוון, אולי יש עוד דברים שמעניינים, אז תמיד ממש מבורך. אנחנו כן. מאוד מאוד נשמח, הקהל לאט לאט גדל, ואנחנו נשמח מאוד לשמוע פידבקים, ותודה לנתנאל על הפידבקים שלו. נתנאל, נלי, כן, על הפידבקים, שהוא המאזין מספר 1 שלנו. נכון, ממש כן, ככה. כן. אמ, ונראה לי שאנחנו כבר בסוף. יש לך ככה כן, איזה משפט לסיום עונה? וואו, שיימשך, שנמשיך להתייצב באותנטיות ובאומץ, ובהקשבה פנימית עם כל מה שאנחנו, להתייצב וליצור, וכשצריך לשקוט, לשקוט, וכשצריך לקחת הפסקה, להתמלא, ואז עם הכוס המלאה שלנו להביא הרבה מאוד אור לעולם. כי הגישה של להילחם בדברים הלא טובים שקורים בעולם שלנו, אני סיימתי להילחם בה. אני מתמקדת פה באור שלי ובמה אני יכולה לתת ואיך אני יכולה לשרת. אז תודה על הזכות לשרת, ממש. להיות בשירות. אנחנו נסיים גם את העונה הזאת בתפילה, כן, בתקווה שבעונה הבאה כבר לא נזדקק לה. נכון. ממש ממש. אז קודם כל, עבור
אחינו, אנשינו, אהובינו אה, בעזה, שאנחנו, שכבר אף אחד מהם לא זר, הם כולם הפכו להיות אהובינו. כן. אה, אז קודם כל עבורם, שבאמת, שלא נזדקק לתפילה הזאת בעונה הבאה. אבל גם לחיילים שלנו ולפצועים וללבבות של כולנו, כי כולנו זקוקים לתפילות. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, ומשעבוד לגאולה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אמן. תודה, מיכל.